וזה הפתח, הצלחה לבטח. וזאת הכניסה, שפע ופרנסה. וזאת המלאכה, תבוא ברכה. וזה המגזר, צ'ק, לא יוחזר. וזה המקום, ברכה, פרנסה ושלום. אמן, סלע. בר שלי. מה אתה עושה? מה? שובר, זה בשביל מזל, מאמי. לא, מה, בוא נשתה אותו. מה נשתה? 8 בבוקר. נו, אבל אחר כך מה, לא חרם זה שמפניה. זה קווה, כפרה, 12 שקל. מהספק. זוזי. מה, זה שובר? אמא, אמא. על הברזל אתה עושה לה. איזה ברזל? מה פתאום, כפרה? זה צבע, נראה לך, זה למה לי כסף. Bonne histoire. Qui n'ont pas pu à dire que Raoul se satire, c'est un machiste.